טוב, אז בוקר טוב לכם ותודה רבה על ההזמנה. נחמד לראות פה גם פרצופים מוכרים ושמות מוכרים וגם כמה רופאים חדשים. לאורך השבועות, חודשים האחרונים באמת עסקנו גם בגושן וגם בחרוב בלתת קצת כלים לאנשי מקצוע שונים שעובדים עם ילדים ועם הורים בשגרה, וכמובן שנאלצים להתמודד כמובן עם שגרת החירום שנכפתה אלינו מאז 7 באוקטובר, ולנסות לראות איך אנשי מקצוע שונים יכולים לתת מענה במסגרת העבודה היומיומית שלהם. אז כמובן שאי אפשר לכסות את כל הנושא ואת כל מה שאפשר לעשות רק בשעה, אז ננסה לתת איזושהי טעימה ולתת קצת כלים ומושגים ומחשבות למה כן יכול להיות תפקיד של רופאי ילדים בעת הזאת עם ילדים שמגיעים אלינו למרפאה. וכשכמובן אני חושבת שזה איזשהו פתח להזמין אתכם לעשות חשיבה מעמיקה יותר, להעמיק בנושאים, לחפש תכנים ולחפש את המקומות שבהם אפשר להעמיק בהם ולהעשיר יותר את המפגשים שלכם. אז קצת נתחיל מ... רגע, לא ב... לא זה נכון. קצת נתחיל מכמה נתונים לגבי המציאות. בחנו בשבוע החמישי למלחמה, בדקנו באמת מה המצב הרגשי של הורים וילדים בעקבות המלחמה הנוכחית, כי די ברור שלמלחמה ולטראומה, בטח לטראומה קולקטיבית שנוגעת פה לכל המדינה, יש השלכות על בריאות הנפשית של הילדים, של המשפחות שלהם, ועשינו סקר בשבוע החמישי למלחמה, ומה שמצאנו באמת זה רמות גבוהות של מצוקה רגשית בקרב ילדים ובקרב ההורים. 80% מההורים דיווחו שלפחות אחד מהילדים שלהם באמת סובל מאיזושהי מצוקה רגשית, ומראה סימנים או של חרדות, או של להפך acting out ושוני בתפקוד היומיומי שלו. כשבאופן לא מפתיע נמצא שיש קשר חיובי בין המצוקה ההורית לבין הדיווח של ההורים על המצוקה של הילדים שלהם. נדבר אם נספיק גם קצת באמת על הקשר בין עבודה עם ילדים לעבודה עם הורים, ועל הקשר הזה בין חרדות של הורים לחרדות של הילדים. כשההתבטאויות השכיחות של מצוקה רגשית בקרב ילדים בגילאים השונים, הם הרבה פעמים באות לידי ביטוי בתלונות סומטיות, שזה הדברים שיגיעו אלינו למרפאה, כאבי ראש, כאבי בטן וכולי, אבל גם פגיעות תפקודיות או בעיות התנהגותיות, ילדים שחווים נסיגה ביכולות ההתפתחותיות שלהם, נסיגה מבחינת הגמילה, מבחינת השינה, שימוש במוצץ, בעיות תפקודיות, סירוב ללכת לבית הספר לדוגמה, או קשיי פרידה בכניסה לגן הילדים וכולי, שאלה לא מעט פעמים באמת דברים שמגיעים ומתעצבים אצלנו אצל רופאי הילדים. למרות המצוקה המאוד מאוד גבוהה, רק אחוז קטן יחסית מההורים פנו לשירותי תמיכה ייעודיים לנושא, עבור המצוקות של הילדים שלהם, אבל במקביל הם כן המשיכו לבוא לרופאי הילדים. וכששאלנו במקביל, עשינו סקר בקרב רופאי הילדים, מצאנו שבעצם אנחנו יודעים שגם בזמן מלחמה בערך 20% מההורים ממשיכים לפנות לרופא רופאי הילדים, כי פשוט המחלות ממשיכות להתקיים והשאלות ממשיכות להופיע. וכשאלנו את ההורים, מחצית מהם אמרו שהם היו רוצים שרופא הילדים יתעניין במצב הרגשי של הילדים שלהם וגם ייתן להם הדרכה. זאת אומרת, גם ההורים בשטח מזהים את רופא הילדים בעצם כשירות שהוא נגיש בשבילם, כשירות שהוא אוניברסלי, שקל להגיע אליו. במדינת ישראל מספיק להרים טלפון ויש לך תור, אם לא היום אז מחר, ואם לא מחר אז מחרתיים. והם רוצים שישאלו אותם את השאלות האלה, כי לא תמיד הורים פונים לשירותים ייעודיים בנושא של בריאות הנפש, ובעצם הם פונים למקומות השכיחים שבהם הם יכולים לקבל עזרה. מנגד, למרבה הצער, כששאלנו את רופאי הילדים האם הם מרגישים בנוח לתת מענה בנושאים האלה, חלק גדול ציינו שבעצם הם לא מרגישים שיש להם את הכלים המתאימים כדי לתת מענה, והמון חלק ניכר מאוד מהרופאים אמרו שהם היו רוצים לקבל כלים והיו רוצים לקבל הכשרות מתאימות בנושא. אז אנחנו כבר נמצאים 3 חודשים בתוך התקופה המאוד מאתגרת הזאת, ואני כמעט בטוחה שכל אחד ואחד מכם, זאת לא ההרצאה הראשונה שהוא שומע בנושא,
כי באמת ארגונים שונים ומקומות שונים, אם זה דרך הקופות, אם זה דרך ארגונים שונים שעוסקים בנושאים האלה, בעצם עלו עם וובינרים ועם תכנים שונים לאורך שלושת החודשים האחרונים. אז יכול להיות שגם חלק מהדברים שאני אעלה פה היום זה דברים שכבר יצא לכם לשמוע במסגרות אחרות. יכול להיות, אני מקווה שאולי גם נחדש קצת, אבל ננסה לתת איזשהו מסגור באמת לעבודה שאנחנו יכולים לעשות בימים האלה עם הורים וילדים. אז אחד מהדברים שעשינו זה בעצם לנסות להבין מה זה בכלל לדבר במרפאה בגישה שבעצם גישה שהיא מודעת טראומה. אנחנו מדברים גם על לתת כלים מעשיים לחרדות ולהתבטאויות ספציפיות שהן כמו שאמרנו בעיות תפקודיות או בעיות התנהגותיות, התבטאויות של מצוקה וכולי, אבל באופן כללי אני חושבת שאנחנו צריכים לסגל לעצמנו איזושהי צורה של עבודה שהיא מה שנקראת עבודה שהיא מודעת טראומה, וניסינו לתת לזה כמה המשגות וכמה עקרונות לרופאי ילדים. אני שוב ושוב עוברת לכיוון הנכון. אז עקרונות שמאוד חשוב שנאמץ בימים אלה ושנאמץ באופן כללי, זה נכון לימים כתיקונם ונכון עוד יותר בימים כמו עכשיו. הדבר הראשון זה פשוט להתחיל לשאול, לחפש באופן יזום האם, מה קורה עם המשפחות בימים אלו. אנחנו מדברים גם על טראומות נוכחיות בהקשר של המלחמה, אבל גם בכלל לטראומות קודמות שהיו, טראומות קודמות שהיו לילדים, זה יכול להיות דברים מאוד לא קשים ומורכבים, כמו כמובן התעללות והזנחה או פגיעות מיניות, אבל זה גם טראומות קטנות שיכולות היו לעבור על ילדים, כמו אשפוזים, כמו מוות של בן משפחה קרוב, אפילו תאונה שהייתה נראית לנו, שהייתה נראית אולי להורים כמשהו שהיה אולי לא מאוד משמעותי, כי לא, אף אחד לא נפגע בצורה מאוד משמעותית, ילד עשוי היה לחוות את זה כאירוע יותר טראומטי, אם ההורים שלו הביעו מצוקה באותו רגע, אם אמא נפצעה וירד דם, גם אם זה רק היה חתך קטן, ילדים עשויים לחוות את זה כטראומה. בימים האלו, בשלושת החודשים האחרונים, אני חושבת שזו שאלה שאנחנו חייבים להכניס אלינו לביקור כשאלה קבועה, והיא שאלה שתישאר איתנו, אני חושבת, לאורך השנים הקרובות. וזה איך אתם היום, איפה אתם נמצאים, האם מישהו מבני משפחתכם או אתם עברתם טראומה משמעותית בחודשים האחרונים, האם, איפה הייתם בשביעי לאוקטובר, האם אבא נמצא כרגע במילואים או אח נמצא בצבא. כל הדברים האלה הם דברים שאנחנו חייבים להתחיל לשאול אותם באופן יזום, כי לא תמיד ההורים יגיעו אלינו ויהיה להם ברור שיש קשר בין התלונה שהם הגיעו איתה לבין המצב של המשפחה. וחשוב שאנחנו נהיה מודעים לזה וגם נעלה את זה למודעות בקרב ההורים. מבחינת איך אנחנו מנהלים את המפגש בתוך המרפאה, אנחנו חייבים לזכור שאם ילדים והורים שעברו טראומות, בעצם עברו פגיעה בכמה מישורים. ואנחנו צריכים לנסות להחזיר להם את תחושת השליטה ואת תחושת הביטחון שלהם גם במסגרת הביקור אצל רופאי הילדים. אז איך אנחנו יכולים לעשות את זה במסגרת הביקורים אצלנו? דבר ראשון, אנחנו צריכים לתת להם תחושת ביטחון ותחושת בטיחות והחזרה של שליטה. אחד מהדברים שקורים בטראומה זה בעצם היעדר שליטה. ולכן גם במסגרת הביקור אצלנו, אצל רופאי הילדים, אנחנו צריכים לנסות לתת להם תחושה שיש להם שליטה לפחות חלקית במה שקורה. זה כולל גם בדרך שבה אנחנו שואלים את השאלות ובלשאול אותם בצורה שהיא יותר רגישה ויותר מאפשרת, אבל גם באופן שבו לדוגמה אנחנו מבצעים בדיקה גופנית. אני בטוחה שכולנו רופאים רגישים ובדרך כלל עושים את זה, אבל אנחנו צריכים לזכור את זה בצורה עוד יותר מודעת בתקופה הזאת, לתת את תחושת השליטה והביטחון ולשאול. כמובן שאנחנו לא יכולים לשאול, אתה רוצה שאני אבדוק לך את הגרון? כי אם הילד הגיע עם חשד לדלקת גרון, אין לנו ברירה, זו לא שאלה עם סימן שאלה, ואנחנו יכולים לשאול, אתה רוצה שקודם נבדוק את הגרון, או אתה רוצה שקודם אני אשאל את אמא שאלות? אתה רוצה שנעשה לך את הבדיקה כשאתה יושב על אמא, או אתה רוצה שנעשה את זה כשאתה יושב על הכיסא או שוכב על המיטה. במידת האפשר לתת את אפשרות הבחירה ולתת את התחושה שהילד שולט בסיטואציה. כמובן גם ההורים, אם הם אלה שמביאים חרדה. אנחנו צריכים לדבר ולנהל בעצם את הביקור שלנו בצורה שהיא מרגיעה ובצורה שהיא מורידה את המתח, וחלק מהדברים שאנחנו יכולים לעשות זה גם לתת כלים להתמודדות עם מתח, להתמודדות עם מצוקה. אנחנו נזכיר חלק מהכלים האלה אחר כך, אם זה באמצעות הרפאיה, אם זה באמצעות נשימות וכולי, ואפשר להשתמש בהם גם במסגרת המרפאה. ילד שמראה מצוקה מאוד קשה לפני בדיקה גופנית, אפשר לנסות להשתמש בכלים האלה כדי לנסות להרגיע. באופן כללי, כשאנחנו מדברים עם הורים על איך אנחנו יכולים לנהל את השגרה הזאת בימים האלה, אנחנו רוצים שגם ההורים וגם הילדים יקבלו ויחושו איזושהי תחושה של מסוגלות ומועילות. אנחנו נדבר אחר כך על זה שהימנעות היא לא הדרך להתמודד בעצם עם מצוקות, ולכן אנחנו רוצים שגם הילדים וגם ההורים יהיו פעילים
להחזיר לתפקוד כמה שיותר, וגם לתת איזושהי תחושה טובה שיש מה לעשות ואני מסוגל לעשות דברים. קשר וחיבור. הטראומה בעצם יוצרת איזשהו נתק, וכדי להתמודד עם זה אנחנו רוצים בעצם לייצר שוב מחדש את הקשר ואת החיבור. בילדים קודם כל אנחנו יוצרים את הקשר ואת החיבור הזה להורים שלהם, כמובן כמטפלים העיקריים, אבל בהמשך גם למעגלי שייכות גדולים יותר, וגם אנחנו כרופאים בעצם מהווים איזשהו נקודת עוגן ואיזשהו קשר וחיבור אפשריים ומטיבים למשפחות ולילדים. דבר אחרון הוא בעצם החשיבה על מתן תקווה. אנחנו הרבה הורים והרבה ילדים מרגישים שנמצאים כולנו כרגע באיזשהו מצב הישרדותי, ומסוגלים לחשוב רק על הכאן ועל עכשיו. חלק ממה שאנחנו יכולים לתת להם כאיזשהו כלי, זה בעצם ההסתכלות הרחבה יותר וההסתכלות לטווח ארוך יותר, בעצם במתן של תקווה, שעוד יהיה יותר טוב ואנחנו יכולים לצאת מזה, ובהקשר הפרטי של המצוקות שההורים והילדים מגיעים איתם, בעצם יש מה לעשות בכל אחד מההקשרים האלה, וגם הילדים בעצמם עוד ישתקמו ויעברו הלאה. בעצם כל הנושא הזה של טראומה והתמודדות עם טראומה והתמודדות עם מצוקות נפשיות וחרדות בימים האלה נמצא בתוך קונטקסט הרבה יותר רחב. זה נמצא בתוך קונטקסט בעצם של התייחסות לבריאות הנפש בילדים. והרבה פעמים אנחנו נוטים לברוח מההגדרה הזאת של בריאות הנפש, כי בגלל הסטיגמה שנדבקה בעצם לכותרות האלה, ומתוך המחשבה שבריאות נפשית היא אולי ההפך מלא להיות עם מחלת נפש, וזה מה שמרתיע אולי אנשים מלפנות לשירותים, אבל אני חושבת שאנחנו צריכים לאמץ לעצמנו הסתכלות בעצם, אנחנו צריכים לאמץ הרחבה יותר של מה זה בריאות נפשית. ובריאות נפשית בעצם היא הגדרה שהיא כוללנית הרבה יותר, והיא בעצם היכולת לתפקד באופן תקין ותואם לגיל ולשלב ההתפתחותי של הילד. בצעירים אנחנו נגדיר, בילדים צעירים אנחנו נגדיר את הבריאות הנפשית שלהם כבעצם היכולת שלהם לווסת את ההתנהגות הבסיסית שלהם, בתינוקות ובפעוטות זה כולל ממש את תפקודי היומיום הבסיסיים של שינה, אכילה, הרגעה ומשחק. ובבוגרים יותר אנחנו נתייחס יותר להיבטים גם של עצמאות, של נפרדות וגם של תפקודים קוגניטיביים, היכולת ללמוד והיכולות החברתיות שלהם, היכולת להשתלב בחברה ובפעילויות חברתיות. אז כשאנחנו רוצים לדבר עם הורים ועם ילדים בעצם על בריאות הנפש, אנחנו לא מדברים רק על האם הוא סובל מחרדה או האם הוא סובל ממצוקות משמעות, אלא בעצם עד כמה הילד בעצם מסוגל לתפקד ביום יום שלו כרגע, באופן שהוא תואם לגיל ותואם לשלב ההתפתחותי. וכשאנחנו רוצים לשאול את השאלות, אנחנו באמת נשאל את השאלות סביב המקומות שבית בתים הטבעיים של הילד. אז סביב התפקודים שלהם בבית, שזה כולל את שגרות היום-יום של אכילה ושינה, אבל גם סביב הלימודים, האם יש קשיי פרידה, האם ילד גדול יותר מגלה קצת יותר קשיים בלימודים, כמו קשיי ריכוז או חוסר יכולת ללמוד בצורה מותאמת. הפעילות החברתית של הילדים, עד כמה הם פעילים וחזרו בחזרה למסגרות החברתיות שלהם, להיפגש עם חברים אחרי צהריים, ללכת לחוגים, לתנועות נוער וכו'. שגרה והרגלים, דיברנו על עצמאות ובאמת על היכולת ללכת גם באופן עצמאי, עם ילדים שהיו נוסעים לבד באוטובוס לבית הספר, או אם ילדים היו הולכים לבד לחבר ולא מבקשים רק הסעה וכו'. ובבוגרים יותר אנחנו מדברים גם על חיפוש של התנהגויות סיכוניות כאחת מהביטויים של מצוקה. אני רוצה לעצור רגע ולשאול אתכם איפה, כבר עובר את הכיוון הנכון, לעצור ולשאול אתכם איפה אתם פוגשים את הדברים האלה במרפאה היומיומית שלהם, ואיזה שינויים אתם רואים בהתנהגות של ילדים בתקופה האחרונה, עם מה הורים באים אליכם בגילאים השונים ושואלים שאלות. אז אני אעשה פאוזה קצרה כדי לשמוע מכם מה אתם שמעתם בימים האלה. זה יכול להיות גם עם אנשים שהמצלמה שלהם סגורה, אתם יכולים לפתוח ולהגיד מה אתם רואים בימים אלו. חוץ מהכאבי גרון והקורונה שחזרה אלינו, ומחלות החורף הרגילות והאישורים הרגילים, האם נתקלתם באמת בהורים וילדים שבאים ושואלים שאלות לגבי המצוקות, שמביאים לידי ביטוי איזה שהן מצוקות? אז יכול להיות שנתקלתם בשינויים הבאים בקרב ילדים. בקרב ילדים בעצם בגילאים שונים אנחנו רואים התבטאויות שונות.
וביטויים של סטרס יכולים להיראות שונה בגילאים השונים. בתינוקות הצעירים יותר אנחנו נראה הרבה תגובות שהן לפעמים תגובות פיזיולוגיות, באמת נשימה מואצת, בהייה לפעמים, כיווץ של אגרופים וכולי. אנחנו יכולים לראות הרבה מאוד שינויים בהרגלי שינה. פרופסור אבי שדה, זיכרונו לברכה, שהיה מומחה בנושא של שינה, אמר שהשינה של תינוקות היא הרבה פעמים הברומטר של לחץ ומתח גם של הילד אבל גם של ההורים. וזה אחד מהדברים המאוד מאוד בסיסיים שאנחנו רואים באמת בתינוקות, כשההורים שלהם חווים סטרס, ובעצם הם חווים את הסטרס דרך ההורים שלהם. אנחנו רואים הרבה קשיים בהירדמות, קשיים בלשמור על שינה רצופה, הרבה התעוררויות בלילה, וזה מדד באמת לסטרס בקטנטנים. והרבה מאוד שינויים התנהגותיים, תינוק שהוא פתאום יותר בכיין, שהוא יותר צמוד, יותר יונק, תינוק שיכול להיות יותר באי שקט ובתנועתיות, או לחילופין, תינוק שהוא פתאום הרבה יותר אדיש והרבה פחות תגובתי לסביבה. כל הדברים האלה יכולים להיות בעצם ביטוי לסטרס בקרב תינוקות, כשהרבה פעמים הסטרס של תינוקות זה לא כי הם מבינים את הסיטואציה, זה לא כי הם מבינים את מה קורה, אלא הם מבינים בעיקר את התגובה של ההורים שלהם לסיטואציה. הם בעיקר מגיבים לזה שהם קולטים שההורים שלהם הם במתח מאוד מאוד ניכר, והתגובות של ההורים הם אלה שמשפיעות בסופו של דבר על הסטרס בתינוקות הקטנטנים. בנוסף, בילדים הקצת יותר גדולים, אצל פעוטות, אנחנו יכולים לראות שוב דברים שהם דומים אבל עשויים להיות גם טיפה שונים. קושי בפרידה ובחזרה כרגע עם החזרה למסגרות באופן תקין, יותר כשפרידה כמו בתחילת שנה, רק שזה לא חולף. חיפוש קרבה להורים, חוסר רצון להישאר לבד, כולל להישאר לישון לבד, אז זה הרבה שינה ליד ההורים, שינה שההורים ישבו לידם, התעוררויות מרובות בלילה, הרבה גם שאלות חוזרות. ואנחנו רואים גם איזושהי גם עוררות יתר לפעמים, עם תגובות לרעשים ודריכות יתר, עם שינויים בתיאבון, וגם קצת גם יכולים להיות גם תגובות של רגרסיות התנהגותיות, גם בהקשר של גמילה, גם בהקשר של שינה, גם בהקשר של סליחה, של מציצת אצבע וכולי. אנחנו יכולים לראות את זה גם כביטויים של סטרס אצל פעוטות. בילדים בגילאי בית הספר, שוב, גם הנושא של הדריכות והעוררות יתר, שינויים בתיאבון כשיש שינה כמו האחרים, ומתחילים להופיע גם הנושאים של הכאבים הפסיכוסומטיים, אז הגעות עם כאבי בטן, כאבי ראש חוזרים, שלא בהכרח נמצא אליהם מקור. וגדולים יותר בגילאי בית הספר אנחנו יכולים לראות ילדים שמתחילים לבטא גם כעסים, עם קיטורים, עם מרמורים, עם אפילו התנהגות שהיא יותר אלימה. ובלימודים, כמו שאמרנו, קשיי למידה, קשיי ריכוז, עד כדי סרבנות בית ספר לא רוצה להגיע, וילדים שלפעמים ההורים גם הם אלה שמאפשרים את ההימנעות הזאת מבית הספר, ועם קשיים חברתיים, הימנעות מפעילויות חברתיות, הסתגרות, התבודדות, ויחד עם זה גם העלייה בשעות מסך וחשיפה שעשויה להיות גם לתכנים לא הולמים, אם זה תכנים אלימים ואם זה גם תכנים אחרים שאינם קשורים, אבל בריחה למחוזות אחרים שלא בכך היינו רוצים שילדים ייחשפו אליהם. בקרב מתבגרים אנחנו יכולים לראות שוב את אותם התנהגות, אבל בנוסף לזה אנחנו יכולים לראות גם את תחילה של התנהגויות סיכון וגם שימוש בחומרים ממכרים כמו אלכוהול וסמים, ואלה דברים שאנחנו צריכים להיות מודעים אליהם וגם לשאול אותם. בעצם זה המכוון שלנו לשאלות של לאיזה שאלות אנחנו רוצים לשאול את ההורים ואיזה שאלות אנחנו רוצים לשאול את הילדים ואת המתבגרים לגבי ההתנהגויות היומיומיות שלהם, ואיפה אנחנו מחפשים בעצם את סימני המצוקה האלה. אז מה אפשר לעשות? אז דבר ראשון, חשוב מאוד שאנחנו נדע הרבה פעמים גם לתווך, גם לילדים עצמם אם הם גדולים מספיק, אבל גם לתווך להורים, שחלק גדול מהתגובות, בטח בשבועות הראשונים, הן תגובות מאוד, ובטח שמעתם את המשפט הזה, שזה תגובות נורמליות למצב לא נורמלי. הסיטואציה היא לא סיטואציה נורמלית בשום צורה, ולכן גם התגובות הן תגובות שאנחנו לא רגילים לראות אותן בחיי היום, אבל הן תגובות נורמליות. מה שכן, אנחנו כמובן ננסה לעבוד עם ההורים ולנסות לראות איך אנחנו יכולים לעבוד כדי לשפר את המצבים האלה, להחזיר את הילד לתפקוד רגיל, להחזיר גם את ההורים לתפקוד הרגיל שלהם, כדי שהם יוכלו לתווך את זה לילדים שלהם בצורה תקינה וברורה. וננסה לראות אם לאורך זמן המצבים האלה משתפרים או שהם נשארים קבועים, ואז יש צורך בלתת מענה קצת יותר מעמיק מזה.
אחד האלמנטים החשובים ביותר בעבודה שלנו כרופאי ילדים זה ההבנה שבעצם יש לנו שני לקוחות כביכול. אנחנו רופאי ילדים, אבל חלק ניכר וגדול בעצם מהעבודה שלנו היא העבודה שלנו מול ההורים. כי כמו שאמר פעם, חושבת שאיתן קרן פעם הבוס שלנו אמר, שכמו שיש סוגי טיפולים שונים, יש טיפול באומנות, טיפול ברכיבה, טיפול בהידרותרפיה וכולי, יש גם טיפול בהורים. שהכוונה היא טיפול באמצעות ההורים, שזה חלק גדול ממה שאנחנו עושים. בטח בגילאים הצעירים, בתינוקות או בפעוטות, חלק ניכר מהעבודה לא תהיה בעבודה ישירה עם הילדים, אלא בעבודה עם ההורים. כי בעצם ההורים הם המתווך העיקרי לילדים. וצריך להבין שהילדים בעצם חווים את האירועים הנוכחיים דרך התגובות של ההורים שלהם. והמצב הרגשי של הילדים הוא כמעט תמיד תמונת ראי למצב הרגשי של ההורים. ובגיל הרך, הטיפול הוא בעצם הרבה פעמים הטיפול שהוא דרך ההורים, ולכן השאלה שלנו כלפי ההורים היא שאלה שחייבת גם כן להיכנס לאנמנזה. אם ברור לנו שאנחנו שואלים ומה שלום הילד כרגע ואיך הוא מתפקד, אז נצטרך להכניס גם שאלה להורים, ומה איתכם בימים אלו? איך אתם מתמודדים? אוקיי? ודרך ההתמודדות של ההורים אנחנו נגלה, נשמע שגם ההורים הרבה פעמים הם מוצפים, הם מתקשים, גם הם מתקשים לפעמים אולי לחזור לתפקוד היומיומי שלהם, מתקשים לתפקד בבית, מתקשים לתת מענה לילדים, וגם הם עשויים לחוות את המצוקות האלה באותה צורה ולהביא אותם לידי ביטוי, אם זה על ידי יותר, כמו שראינו את זה גם בילדים וגם במתבגרים, גם הם עם עוררות יתר, גם הם עם קשיי שינה, גם הם עם חרדות, גם הם עם שינויים בתיאבון שלהם, וגם הם יכולים להיות עם יותר בכי, עם יותר כעס, עם יותר קיטורים. מה שעשוי לפגוע להם גם ביכולת שלהם לתת את המענה המותאם להורים. אז חלק מהעבודה שלנו תהיה בעצם חלק מהעבודה שלנו מול ההורים, ואני רוצה להקדיש לזה כמה דקות. כשאנחנו עושים שיחות עם ההורים, יש מודל שיכול להיות שכבר נתקלתם בו, כי המודלים הם שוב ושוב אותם מודלים שמן הסתם נתקלתם בהם גם בוובינרים השונים. אחד מהמודלים הוא המודל של נעמי אפל בשם מודל לטאט או נטאטה, שמדבר בעצם על איך אנחנו יכולים לעבוד גם עם הורים, אבל בעצם אותם עקרונות יכולים להיות גם בעבודה שלנו ישירות מול הילדים הגדולים יותר. כשאנחנו מדברים עם הורים שנמצאים במצוקה או עם ילדים שנמצאים במצוקה, אנחנו צריכים לתת להם שלושה דברים: נרמול, תיקוף ותקווה. ואלה דברים שאנחנו בהחלט יכולים לתת כמענה ראשוני, גם במסגרת מרפאה ראשונית וגם במסגרת מרפאה מאוד עמוסה. בפעמים אנחנו נשאלים, אבל מה אנחנו יכולים לעשות במסגרת ביקורים של רק 7 דקות לילד? אני חושבת שהמודל הזה הוא מודל מצוין, כי הוא באמת לא לוקח הרבה זמן, והוא באמת נותן איזשהו מסגור לעבודה שלנו עם ההורים. הדבר הראשון הוא לנרמל. לנרמל ולתת להורים הרבה מאוד דרך הקשבה פעילה, ולא רק הקשבה, אלא גם איזשהו איסוף של מה שנאמר, ולנרמל להורים את מה שהם חווים כרגע. ולהגיד להם, מה שאתם חווים כרגע זה נורמלי. כמו שאמרנו, זו תגובה נורמלית למצב לא נורמלי, וזה בסדר להרגיש ככה. ובאותה מידה גם לעשות להם נרמול לא רק לתחושות שלהם כהורים, ולתת נרמול גם לדרך שבה הילדים שלהם מביעים את המצוקות שלהם, ולהגיד שעצם העובדה שילד בן 3.5 חזר להרטיב, או ילד בן 5 חזר למיטה של ההורים, או ילדה בת 8 מסרבת ללכת לבית הספר, זו תגובה שעשויה להיות כחלק מהתגובות הנורמליות למצב הנוכחי. והם לא היחידים שנמצאים בחוויה הזאת, ובעצם זה משהו שמאפיין באמת תגובות של מצוקה ושל תקופות שהן מאתגרות. זה הנרמול. התיקוף זה לתת ולידציה. מה שאתה מרגיש עכשיו זה חלק מהתגובה שלך למצוקה שאתה חווה כרגע. וזה בעצם התיקוף לזה שזה בסדר, ומה שאתה מרגיש זה באמת אתה מרגיש אותו. הרבה פעמים אנחנו צריכים, וגם החוויה שעברת, אנחנו נותנים איזשהו תיקוף גם לחוויה שהם עברו. מה שעברתם כרגע הוא באמת חוויה שהיא חוויה טראומטית וחוויה קשה וחוויה שהיא לא משהו שגרתי שאנחנו נתקלים בה ביום יום. זה לא המצאה שלך, אלא באמת נותן תיקוף לחוויה המורכבת שהמשפחה הזאת עברה, או לחוויה שהילד עבר בפני ההורים. ומה שאנחנו צריכים לתת זה בעצם גם הרבה מאוד תקווה. ולנסות לחשוב יחד עם ההורים, אוקיי, אז המצב הוא כרגע הוא מורכב והוא מאתגר, אנחנו רואים הרבה נסיגות והרבה נסיגות התפתחותיות ונסיגות בהתנהגויות של הילדים, אבל יש תקווה. ומרבית הילדים עוברים את זה, ומרבית המשפחות עוברות את זה, ואנחנו נראה שבעצם הדברים השתפרו. ולעבוד יחד עם ההורים ולנסות לחשוב מה עוזר לך בדרך כלל, מה בדרך כלל עוזר לך כשאתה מרגיש שאתה במצוקה ואתה מוצף, ומה השתמשת ואיזה כלים השתמשת בעבר שעזרו לך. בוא נראה אם אפשר ליישם אותם עכשיו. ואותו כנ"ל גם לגבי הילדים, מה עזר לילד שלך בפעמים קודמות שבהם הוא נתקל בקשיים?
באיזה אמצעים השתמשתם ובאיזה כוחות השתמשתם בתוך המשפחה שלכם או, או במעגלים הרחבים יותר, ומה השתמשתם כדי להחזיר לתפקוד. וזה גם דבר שאנחנו נוכל לעזור ולבנות יחד עם המשפחה איזושהי תוכנית בעצם להחזרה לתפקוד ולפעולה. אני רואה שאני מדברת הרבה מאוד ואתם קצת יותר שותקים. גלי, אם את רוצה להוסיף בינתיים את מוזמנת, ואם לא אני אמשיך. לא, תמשיכי, את עושה את זה מצוין. תודה. אז מה אנחנו יכולים לעשות ואיזה דברים אנחנו יכולים לתת כמענה באמת בגילאים השונים? אז נתחיל מהגילאים הצעירים. בגילאים הצעירים אני חושבת, בתינוקות ובפעוטות, יש הרבה מאוד שאלה כלפינו כרופאי ילדים באמת, מה עושים עם כל הרגרסיות ההתפתחותיות האלה, עם החזרה למציצת אצבע או מוצץ, או לשתות מבקבוק, או לישון עם ההורים, או לא להצליח להירדם לי שמישהו יושב ליד וכולי. אני חושבת שאחד הדברים המשמעותיים היא לתת את ה... להעביר את המסר, את המסר הזה של תקווה, שזה בעצם מצב שהוא זמני. ואל דאגה, זה לא שזה יישאר ככה לנצח והילד עד גיל 15 יישן עם ההורים. כמובן, כמובן שזו לא אשמת ההורים, וזה גם לא אשמה של הילד. אין פה אשמה, אלא בעצם איזושהי תגובה למצוקה. ויש מה לעשות עם זה. אז מה אפשר לעשות עם זה? אפשר דבר ראשון לשמור על שגרה. אני חושבת שאנחנו כבר נמצאים עמוק בתוך התקופה, ואני חושבת שמרבית המשפחות כן הצליחו לחזור לאיזושהי שגרה, גם בתוך המציאויות המורכבות, גם של משפחות שפונו ונמצאות לא בתוך הבית הרגיל שלהם, אפשר לנסות לייצר איזושהי שגרה של שגרות היום-יום, של ארוחות עד כמה שניתן, ארוחות משותפות וזמני שינה שהם זמנים קבועים, וגם כללים. חלק מהשגרה בעצם זה לא רק לוותר לילדים ולהגיד, אבל הוא חווה מצוקה אז נאפשר לו את כל מה שלא אפשרנו עד היום, נאפשר מסכים ללא הגבלה ונאפשר ממתקים ללא הגבלה, אלא כן לייצר בכל זאת איזשהו סט של כלים, גם של כללים, גם אם הם מועטים וגם אם הם הרבה יותר גמישים מהכללים של חיי היום יום, כן בכל זאת לייצר איזה שהם כללים ברורים ואיזושהי שגרה. דבר עם ההורים הרבה על לייצר כמה שיותר קרבה וכמה שיותר ביטחון וודאות. זה בסדר שילדים מבקשים קרבה, והורים צריכים בזמנים האלה באמת לנסות לספק כמה שיותר את הקרבה הזו. גם במילים, גם במבטים, וכמובן גם בהרבה מאוד מגע, שידוע באמת כמשהו שגם מפריש הורמונים שנותנים, משרים רוגע ומשרים ביטחון. ולבחור, אנחנו לא יכולים להתמודד עם כל האתגרים שנמצאים. אז זה כן לעשות איזשהו תעדוף ולבחור עם מה אנחנו רוצים להתמודד עכשיו ועם מה אנחנו דוחים את ההתמודדות לזמנים אחרים. אם ילד עושה כמה רגרסיות במקביל, לנסות לחשוב על מה אנחנו רוצים לעבוד עכשיו. אי אפשר בו זמנית לעבוד על כל הזירות בו זמנית, וצריך יהיה לנסות לתעדף. אז אולי אנחנו לא נדבר כרגע על הנושא של התזונה, אלא ננסה לדבר קודם כל על הנושא של השינה. ואולי לא נדבר על חזרה לחוגים, אבל נדבר כן על החזרה לבית הספר. כן לנסות לתעדף מה אנחנו, על מה אנחנו רוצים לעבוד עכשיו ואת מה אנחנו נדחה לזמנים אחרים. וכשאנחנו מדברים על הצלחות עם ההורים, אנחנו נדבר על הצלחות לא במונחים של מה הילד יצליח לעשות, אלא מה אתה כהורה תצליח לעשות כדי לקדם את הילד שלך. איפה אתה כהורה יכול לנסות להשקיע יותר זמן או להשקיע יותר משאבים או לבנות את התוכנית ההתנהגותית שתלויה בך. התוצאות של הילד הם לא אלו שיקבעו אם אנחנו הצלחנו או לא. אלא קודם כל לעבוד עם ההורים על מה הם מגדירים את, מה, את, ה, את, ה, את החלק שלהם בתוך ההתערבות. התוצאות בסופו של דבר יבואו מהילד, ואנחנו לא תמיד יכולים לשלוט בתוצאות של הילד, כי לפעמים מעורבים פה גם דברים מורכבים יותר מבחינה נפשית. אז אנחנו לא נעבוד עם ההורים, אוקיי, המטרה שלנו תהיה להוציא את הילד מהמיטה של ההורים ושהוא יישן כל הלילה במיטה, אלא לנסות לראות עם ההורים מה התוכנית שהם יכולים לעשות. איזה דברים הם יכולים לעשות כדי לנסות להחזיר לו את השגרה ואת תחושת הביטחון. חלק גדול מאוד מהעבודה בעצם עם הילדים אמרנו היא דרך ההורים, והעבודה של ההורים תהיה מאוד מאוד סביב הנושא של התיווך של המציאות. הילדים חווים את המציאות דרך העיניים של ההורים, ולכן אנחנו חייבים לעזור להורים לייצר בעצם את הבועה המגנה הזאת בתוך הבית. כשכמובן אנחנו לא מנסים לייצר איזושהי מציאות של לה-לה-לנד, אבל אנחנו כן רוצים לייצר בועה שבה ההורים כן נותנים תחושה שהבית הוא בכל זאת הוא המקום היותר בטוח והמשפחה הוא המקום היותר בטוח. ובצורה שהיא כמובן מותאמת לגיל ומותאמת למציאות. אי אפשר להתעלם, לא יודעת אם יצא לכם לראות את הסרטון של ארץ נהדרת על האימהות שמנסות להתעלם ולא להשתמש במילים מפחידות, אז לא להשתמש במילים כמו אזעקה,
זה רק, לא זוכרת איך הם הגדירו את זה, ולא להשתמש בבומים אלא במילים אחרות, ולא להגיד חס וחלילה מילואים או צבא, או לא להגיד מילים מפחידות. זה לא מציאותי. אנחנו צריכים לתווך את המציאות במילים שהן מילים אמיתיות, אבל כן לנסות לעשות את זה בצורה שהיא מותאמת, ובצורה שהיא מתאימה לגיל של הילדים ולמה שהם יכולים להכיל. אז אפשר גם להגיד לילדים, לדוגמה בזמנים של אזעקה, להגיד, אני רואה שהרעש הזה מפחיד אותך. זה בסדר, גם אותי הרעש הזה מפחיד. בוא נחשוב ביחד מה יכול לעזור לנו כדי להירגע. בוא ננסה לדוגמה לנשום עמוק. תעשה יחד איתי. וזה ירגיע גם אותי וגם אתה ככה תוכל להירגע. או בוא אני אחבק אותך עכשיו, אתה תרגיש שאתה מוגן כי אנחנו נמצאים כרגע ביחד. אז בעצם השיח הזה, שהוא שיח מותאם, יחד עם קרבה, עם מילים מתאימות ומתן תחושה של ביטחון מצד ההורים, אם אנחנו נלמד את ההורים גם כלים לויסות עצמי שלהם, הם יוכלו לתת ולעזור יותר ביצירת הוויסות הזה גם של הילדים שלהם. גם בהקשר של מה אנחנו מספרים לילדים ומה אנחנו לא מספרים לילדים, אנחנו נמצאים כבר 3 חודשים בתוך המציאות הזאת, אני לא חושבת שיש ילד בכל גיל שלא יודע שאנחנו נמצאים במלחמה ושלא מכיר את המילים אזעקה או מילים כמו מחבלים וכולי, אבל לנסות לראות באיזה מילים אנחנו משתמשים. עם תחילת המלחמה יצאנו במילון מונחים שאתם יכולים להשתמש בו עדיין היום, ויכולים גם להשתמש בו כאיזשהו בסיס לאיך בעצם מנגישים מילים ומנגישים מידע לילדים בגילאים שונים, איך אפשר לראות איך בגילאים שונים אפשר להגיד את אותו דבר בצורות שונות בהתאם ליכולת ההתפתחותית של הילד לקלוט. מה זה אזעקה, מה זה מחבל, מה זה חטוף, מה זה שבוי. כל המילים האלה שהן מילים מאוד מאוד מפחידות, אנחנו צריכים לתווך אותם לילדים, והורים יצטרכו להשתמש במילים האלה, כי בסופו של דבר אם הם לא ישמעו אותם מההורים, הם בסופו של דבר ישמעו אותם מהחברים שלהם. אבל כמובן זה צריך להיות בצורה שהיא מותאמת גיל ומותאמת למצב ההתפתחותי. וכשהורים באים ומספרים לנו באמת על בעיות ועל קשיים, אם זה קשיי פרידה וילד, או סרבנות באמת ברמה של לסרב להגיע לגן או לבית הספר, ואם זה בהקשר של שינה וכולי, אנחנו יכולים לעזור להורים בלבנות ביחד, יחד עם הילדים, גם איזושהי תוכנית משותפת, כדי להצליח להחזיר את הילדים האלה לתפקוד היומיומי, להצליח להחזיר את הילדים בהדרגה לישון בצורה עצמאית, להחזיר את הילדים בהדרגה ולחזור לפעילויות החברתיות שהם היו רגילים, או לחזור לעצמאות שלהם, שזה להפסיק עם ההסעות האלה שההורים ממסיעים מפה לשם ומשם לפה, אלא לתת לילדים את התחושה שהם יכולים לחזור ללכת לחברים לבד, או לנסוע לבית הספר לבד באוטובוס, אם זה מה שהם היו רגילים אליו. ואת זה אנחנו יכולים לעשות על ידי ההגדרה של מטרות יחד עם ההורים, לנסות לראות מהי מטרה מציאותית מבחינתם, וללמד גם את הילד וגם את ההורה איך אנחנו יכולים לתת תגובה חליפית אם המצב הוא באמת גורם לאיזושהי מצוקה, איך אנחנו יכולים להתמודד עם המצוקה, אמרנו, אם זה על ידי נשימות, ואם זה על ידי תרגילים של הרפאיה, ואם זה על ידי דמיון מודרך, או כלים שונים שיכולים להיות כדי ללמד את הילד להתמודד עם התחושות הגופניות שהמצוקה הזאת מביאה אליו, ולעשות בהדרגה איזושהי חשיפה הדרגתית בצורה מותאמת לדברים, כדי שילד יוכל לחזור לתפקוד היומיומי שלו. חשוב כן לנסות לזכור, גם כשאנחנו נותנים איזשהו מענה שהוא מענה ראשוני במסגרת המרפאה, אנחנו צריכים לזכור בכל זאת את גבולות הגזרה שלנו, מתי זה נכון שאנחנו ניתן כלים, טיפים להורים, קצת בנייה של תוכנית ראשונית להתערבות ראשונית, ומתי בעצם זה כבר מעבר לכוחות שלנו ומעבר למה שאנחנו יכולים לנהל בתוך מרפאה ראשונית, ומתי כן הילדים האלה יצטרכו בסופו של דבר טיפול על ידי מומחים. צריך לזכור שמרבית הילדים שחווים מצוקות, ואמרנו ש-80% מההורים מדווחים על מצוקות בקרב הילדים שלהם, מרביתם לא יזדקקו לטיפול פסיכולוגי ארוך טווח, בוודאי לא לטיפול פסיכיאטרי או לטיפול תרופתי, ומרביתם אנחנו נוכל באמצעות מתן כלים להורים או כלים ישירות לילדים, נצליח להתמודד עם המצוקות שלהם. אבל איך אנחנו יכולים לזהות את אלה שכן יצטרכו את הטיפולים המורכבים יותר? אז אנחנו צריכים לשים לב, קודם כל, לילדים שבאנמנזה כבר אנחנו יודעים שיש להם אנמנזה שהיא מורכבת יותר, ילדים שכבר חוו טראומות קודמות בעבר, הם ילדים שהם יותר בסיכון בעצם להגיב בצורה יותר מורכבת וקשה לטראומות נוכחיות, אז אלה אולי הילדים שנצטרך כן להפנות מוקדם יותר לטיפולים על ידי אנשי מקצוע בבריאות הנפש, אבל בילדים האחרים אנחנו כן חשוב מאוד שאנחנו נשאר עם אצבע, עם יד על הדופק, ובעצם נמשיך להיות במעקב יחד עם הילדים האלה, וגם אם נתנו כלים ונתנו טיפים וניסינו לבנות איזושהי תוכנית, אז לא לעשות איזשהו שגר ושלח, אלא לבקש שהמשפחות יחזרו אלינו, לנסות לעקוב לאורך זמן.
ואם אנחנו רואים שלאורך השבועות הבאים אנחנו רואים שאין שינוי במצב, או לחילופין להפך, יש אפילו יותר גרוע, החמרה לאורך הזמן, עם יותר הצטמצמות, עם יותר התכנסות, עם פחות מעורבות חברתית ועם תפקוד שהולך ומידרדר, גם אחרי שכביכול הגורם של הסטרס עבר או שהוא נרגע, אלה ילדים שצריכים בעצם מענה על ידי אנשי מקצוע, על ידי אנשי מקצוע מתחום בריאות הנפש. כשאנחנו רואים שהמצוקה אצל ההורה היא גם כן ברמה שהיא לא מאפשרת לו לתת איזשהו רוגע וויסות לילדים שלהם, אנחנו גם כדאי שנפנה את המשפחות הלאה, כמובן כשיש פגיעה בתפקוד המשפחתי, או כשאנחנו רואים סטייה משמעותית מהמסלול ההתפתחותי וילד שבאמת לא משיג את אבני הדרך ההתפתחותיות ולא מצליח להתמודד הלאה מעבר למצוקה. אני כן רוצה לעשות הפסקה, כי אני מרגישה שאני מדברת ברצף, ולתת לכם הזדמנות להעיר, להגיד, להגיב, לשאול. אני רק רוצה רגע להוסיף למה שחווה אמרה בעניין של ילדים בגיל הרך, שיש היום ברחבי הארץ רשימת מטפלים פסיכותרפיסטים שמומחים לטיפול בגיל הרך. זה טיפול דיאדי, זה נקרא Child Parent Psychotherapy, CPP, שיטת לימוד שמכון חרוב הביא לפני כבר למעלה מעשור. וזה ממש מתמקד בטיפול דיאדי הורי ילד, הוא ממוקד והוא evidence based, הוכח כשיטת הטיפול היעילה ביותר לטיפול בילדים בגיל הרך שחוו אירועים טראומטיים. אז חשוב לי שתדעו את האינפורמציה הזאת, כדי שאם אתם רואים ילדים בגיל הרך עם נסיגה, גם כמו שחווה אמרה, לא מעט מהילדים הגיעו לסיטואציה הזאת, המשפחות הגיעו לסיטואציה הזאת כבר עם אירועים מורכבים לפני, ומה שקרה במדינה רק החמיר. שתדעו שקיימת שיטת טיפול מיוחדת, יש לנו רשימה של מטפלים בכל הארץ, שבאמת אפשר דרך חווה לפנות אלינו, לפנות למכון חרוב, אנחנו בהחלט יכולים לתת רשימת מטפלים שאפשר להציע למשפחות, מעבר לכמובן פסיכותרפיה שאנחנו מכירים באופן כללי. זה מטפלים דרך הקופה או דרך חלק השירות מהמטפלים, זה מטפלים שהם עובדים באופן עצמאי, פרטי? חלקם כבר נמצאים דרך אגב במרכזים לטיפול הורים וילדים ברחבי הארץ, זאת אומרת הם גם עובדים שם, עובדים פרטי, וגם יש כאלה שרשומים דרך הקופה, כן, פשוט מאוד תלוי מטפל. אז אולי אפשר לקבל את הרשימה הזאת? אני אעביר לך, בסדר, אני... סיגל, אני אעביר לך. יופי, תודה. אני חושבת ש... כן. אני גם רוצה להעיר משהו. אני מבין שבעצם בזמן המלחמה ובזמן החירום שבו אנחנו נמצאים היום, בזמן חירום בכלל, לרופא משפחה מעבר לתפקיד רפואי נטו, יש גם תפקיד חברתי חשוב. זאת אומרת, תפקיד להיות מעין סוג של פסיכולוג ביחס לילד ולהורים שלו שבאים לטיפול אליו, זה מה שאני מבין. אז תודה על ההערה, אני חושבת שבאמת יש לנו כרופא משפחה וכרופא ילדים תפקיד מאוד מאוד חשוב. אנחנו באיזשהו מקום, בגלל שאנחנו שירות אוניברסלי והורים ממילא מגיעים אלינו, יש לנו הזדמנות באמת להשפיע גם במובן הזה. ואני חושבת שאנחנו צריכים לראות את זה גם בימים, גם בימים של שגרה, דרך אגב. אני חושבת שזה חלק מהתפקיד שלנו כאנשי בריאות, היא להתייחס בעצם גם להיבטים האלה של בריאות הנפש. זה חלק אינטגרלי לחלוטין מהבריאות. הבריאות היא לא רק לטפל במחלות שהורים וילדים מגיעים איתם, אלא בעצם גם לוודא שהתפקוד הכללי שלהם הוא תקין, וזה כולל גם את הבריאות הנפשית שלהם. אז בלהכניס כמה שאלות שהן באמת שאלות בסיסיות, כמו מה שלומכם היום, או איך אתם מתמודדים עם הסיטואציה, אני חושבת שכן. היינו רוצים שכלל רופאי הילדים יכניסו את זה כשאלות קבועות, ושאם איזושהי מצוקה עולה, שנדע לתת איזשהו מענה. אם זה מענה ראשוני במסגרת המרפאה שלנו, ואם זה מענה מורכב יותר, שנדע לאיפה אפשר להפנות. אני מזמינה אתכם באמת לעשות את השיעורי בית האלה, ולנסות לראות איזה שירותים נמצאים בסביבה שלכם, אם זה דרך הקופה, אם זה דרך הרשות המקומית, אם זה דרך עמותות או ארגונים אחרים, או מטפלים פרטיים, מה סל הטיפולים שקיים, או סל המטפלים שקיים, ומגוון הטיפולים שקיימים, כדי שנדע באמת לתת את המענה המתאים למשפחות.
אנחנו לא באים להחליף את הפסיכולוגים, לא נוכל להחליף את אנשי המקצוע בבריאות הנפש, אבל אני חושבת שאנחנו הקו הראשון. וכקו ראשון, התפקיד שלנו הוא גם לפעמים למנוע, אוקיי? חלק מהתפקיד שלנו במניעה. יכול להיות שאם אנחנו נשאל שאלה וההורים יגידו, הילד שלי בסדר, אבל אני לא בסדר, אני מרגיש שאני מוצף, אז זאת ההזדמנות שלנו לתת קצת כלים להורים ולהגיד, בוא נעבוד איתך, או בוא נעזור לך למצוא את המקומות המתאימים כדי שאתה תוכל להרגיש שאתה שולט במצב, כדי שהילד תוכל לתת גם את המענה המתאים לילד שלך. ואם אנחנו מרגישים שזה מעבר ליכולות שלנו, באמת בביקורים קצרים במסגרת המרפאה שלנו, אז לדעת לאיפה להפנות אותם. אני חושבת שמאוד חשוב לא רק לשלוח את ההורים עם אמירה כללית, אני חושב שאתה צריך טיפול, אלא גם א', לתווך לו מה זה הטיפול הזה. לפעמים אנחנו נאלצים בעצמנו לעשות את עבודת הורדת הסטיגמות ללמה זה חשוב הטיפול. וכמו שאני מפנה אותך לגסטרואנטרולוג, למרות שלמדתי על מחלות מעיים, אבל יש מישהו שהוא מומחה יותר ממני כשהמחלות הן מורכבות יותר, אז ככה אני חושב שאני צריך להפנות אותך לרופא שהוא מבין יותר והוא מומחה יותר בנושא של התמודדות עם אתגרים נפשיים ורגשיים. אז חלק מזה זה התיווך, וחלק מזה זה באמת למצוא להורים את מי זה האנשים האלה ולעזור להם להגיע אל אנשי הטיפול. שחלק מזה זה גם המעקב לאורך זמן. גם אם אנשים מקבלים טיפול במסגרת של בריאות הנפש, אנחנו נמצאים איתם על הרצף הטיפולי, אנחנו יכולים לראות אותם לעתים קרובות יותר, ולראות מה קורה עם ההמלצות שניתנו, האם הם יושמו, האם הם הצליחו להגיע לטיפולים וכו'. אז כן, אני חושבת שיש לנו תפקיד מאוד מאוד גדול בנושא הזה של בריאות הנפש, ובטח גם בהיבט של טראומה, גם במניעה, גם באיתור, בלשים לב מי מהילדים בעצם נופלים מהמסלול הרגיל וצריכים קצת יותר עזרה, במתן מענה ראשוני, במעקב לאורך טווח ובתיווך. יש לכם שאלות נוספות שאתם רוצים שנתקדם טיפה? אז ננסה קצת לתת עוד קצת כלים בעבודה שלנו עם הורים. אז אם דיברנו על זה שההורים הם, אם דיברנו על זה שההורים הם הווסת העיקרי בעצם בחיים של הילדים שלהם, וחלק גדול מהעבודה בעצם נעשית מול ההורים, אז זה חלק מהעבודה שלנו במניעה בעצם, היא בלעבוד על החוסן של ההורים. זה נשמע לנו אולי פחות, או לחלקנו אולי פחות מובן אליו, כי אנחנו מגיעים לעבוד עם הילדים, וההורים הם נראים לנו יותר הקליינטים של רפואת המשפחה, אבל הם בעצם כן הקליינטים שלנו אם אנחנו מדברים על מניעה. אז כשאנחנו מדברים עם הורים בימים אלה, גם הורים שלא מראים, שלא באו בהכרח עם מצוקות של הילדים שלהם, אנחנו יכולים כן לעזור להורים שמביאים את המצוקה האישית שלהם, ולעבוד יחד איתם ולשאול אותם, איך אתם מתמודדים בימים האלו? עד כמה זה קשה לכם? נסו לחשוב גם על אוכלוסיות שהן ייחודיות יותר, בטח עם משפחות שפונו מהבית שלהם ונמצאים כרגע במלונות או בדירות או אצל קרובי משפחה, או אם זה נשים שמגיעות, אימהות שמגיעות ומדווחות, זו שעה שכדאי לשאול איפה אבא נמצא בימים אלו, נשים שמדווחות שהבעלים שלהם נמצאים, בני הזוג שלהם נמצאים במילואים, ולכן גם הכוחות שלהם מדולדלים, או אם יש להם בן בצבא והם דואגות לו, ולכן, וגם הכוחות שלהם מדולדלים, אז אנחנו צריכים לנסות לעבוד איתם בכמה מישורים. אחד זה לנסות לעזור להורים, להחזיר לעצמם את תחושת השליטה, ולנסות לעבוד איתם סביב, ודבר ראשון בהכרה של מה נמצא ביכולת שלי, מה נמצא ביכולת השינוי שלי, ומה לא נמצא ביכולת שלי להשפיע עליו, ולהתרכז במה אני כן יכולה להשפיע. אני לא יכולה להשפיע על החדשות, אבל אני יכולה כן להשפיע על כמה אני צופה בחדשות. אני יכולה כן להשפיע על מידת המעורבות שלי בדברים שונים, על מידת הפעילות שלי כלפי חוץ, על הדרך שבה אני נותנת לדברים לעבוד אצלי בבית. אז אנחנו יכולים לעזור להחזיר את תחושת השליטה במה אני כן יכולה לעשות, נעזור בביסות של חרדה, כל הכלים שאנחנו מלמדים הורים וילדים הם בעצם אותם כלים, להשתמש במה שעובד למשפחות גם בזמנים אחרים, אם זה נשימות ואם זה הרפיות ואם זה דמיון מודרך, להשתמש בכלים אחרים שעוד רגע נראה שאנחנו יודעים שמגבירים את הורמוני השמחה ומגדינים את תחושת המסוגלות של ההורים, וננסה לעזור להורים להתמודד עם רגשות האשמה. אתם לא אשמים במצב, וגם אם אתם נותנים לילד שלכם לאכול יותר ממתקים או לצפות ביותר טלוויזיה מאשר ביום רגיל, זה בסדר, כי זה מה שאתם מסוגלים לעשות כרגע. אני חושבת שהטיפוח הזה של חמלה עצמית היא מושג ש... רובנו נתקלנו בו כבר, אני חושבת שהקורונה עשתה לנו איזה פרומו אולי לתקופה הזאת, באמת
בלנסות להפחית קצת רגשות אשמה של הורים, ומה הם מסוגלים ומה הם לא מסוגלים לעשות בתקופות מאתגרות, ולפתח כלפי עצמם קצת יותר חמלה עצמית, ולהגיד אני הורה טוב דיו במה שאני עושה, וכשאני עושה את הדברים הכי טוב שאני יכול במציאות הנוכחית. איך אנחנו יכולים לעזור באמת להורים לווסת רגשות שליליים ולהגביר את ה... ולהגביר בעצם את התחושות החיוביות? אנחנו יכולים לחפש אותם בהרבה מקומות. ושוב, זו בטח שקופית שיצא לכם להתקל בה בוורסיות שונות ובמקומות שונים. אבל לחשוב באמת על איפה אנחנו מחפשים את המקומות שעושים לנו טוב, ועושים לנו טוב גם פיזית, על ידי הפרשה באמת של הורמונים שונים, הורמונים שונים שבאמת מקנים תחושה של רוגע וכולי. אז זה יכול להיות על ידי הגברה של אוקסיטוצין, אם זה על ידי הרבה מאוד מגע. מגע בילדים, החזקה של ידיים יחד עם בני זוג, משחק עם תינוק, נשיקות, אבל גם משחקים עם חיות בית, עם חיות מחמד, עם הכלב או עם החתול. כל הדברים האלה מגבירים בעצם את ההפרשה של הורמון האוקסיטוצין, שהוא הורמון אהבה, ומתנים גם כן תחושות חיוביות. אנחנו יכולים להגביר את ההפרשה של דופמין על ידי שהוא הורמון שמוגדר כביכול כהורמון של התגמול, על ידי תחושה של מסוגלות. עצם העובדה שאכלתי היום אכילה שהיא יותר בריאה ויותר מאוזנת, זה נותן לי תחושה של סיפוק, עמדתי באיזשהו הישג. לחגוג ניצחונות קטנים, לקבוע דברים קטנים שידעתי שאני רוצה לעשות או שאני צריכה לעשות, והצלחתי להשלים את המשימה. כל העניין של טיפוח עצמי, לא לוותר, לא על שגרת הקוסמטיקה ולא כמובן לא על ההיגיינה, ובעצם לעשות את הדברים הקטנים שעושים לנו טוב על הנשמה. יש לזה בסיס ביולוגי, אז לעודד את ההורים להמשיך לעשות את הדברים האלה, התחושת תגמול ותחושת סיפוק היא עוד אחד מהדברים שנותנים גם כן של רוגע. אנדורפינים מופרשים בגוף שלנו כמשככי כאבים, ואנחנו יכולים להעלות את ההפרשה שלהם חלק על ידי דברים שהם אולי חיצוניים, על ידי תרגול צחוק, ומי מכם שמכיר את התרגולים האלה שבהם עושים פעילויות שהן דמויות צחוק או אפילו דמויות חיוך, ולהפעיל את להפעיל את השרירים האלה גם אם אנחנו לא מרגישים שזה באמת מגיע מבפנים ולא באמת בא לנו לחייך ולא בא לנו לצחוק, אפילו כאיזושהי פעילות חיצונית, או על ידי משהו שבאמת אמיתי, כמו לצפות באיזושהי תוכנית מצחיקה, עד שהרבה הורים עשויים להרגיש זה אולי לא הזמן המתאים עכשיו לצפות בקומדיה, זה לא נעים תוך כדי מלחמה, אבל הדברים האלה הם חשובים, הם חשובים כדי לשמור על החוסן שלנו, וכדי לשמור על היכולת שלנו ועל היכולת של שאר ההורים בעצם לתת את המענה המתאים לילדים שלהם. אז כל מה שעשוי לעורר את הצחוק ולהפריש אנדורפינים ולתת להורים כוח, אז זה דבר שהוא מבורך. אפשר לעשות את זה גם על ידי שוקולד כמובן, שגם כן, רק אם הוא שוקולד איכותי כמובן, לא ליפול שוקולדים איכותיים אחרים, וגם על ידי פעילות גופנית, לעודד את ההורים. זה לא חייב להיות פעילות אירובית מואצת, אבל גם, אלא גם הליכה מסביב, הליכה מסביב לפארק, לבד, עם חברה או עם הילדים, זה משהו שהוא מאוד מועיל ומרגיע. ופעילויות אחרות שיכולות לגרום להפרשה גם של סרוטונין, מדיטציה למי שמכיר ורגיל, חשיפה לשמש, הליכה בטבע או כל דבר אחר. בעצם יש לנו מגוון של פעילויות שאנחנו יכולים להציע להורים, שיכולים לעזור להם להפעיל בעצם את כל ההורמונים האלה שמקנים בעצם איזשהו ויסות של הרגשות השליליים, ומגבירים בעצם את התחושה של את הרגשות החיוביים, ויתנו להם בעצם קצת יותר תחושה של מסוגלות ואיזושהי מליאות. אני חושבת שזה הדברים שבהם אנחנו עוזרים להורים למלא את הקנקן שלהם ולהצליח למלא את הבטריה שלהם לפני שהם מסוגלים בעצם להעניק אותה לילדים שלהם. וזו אמירה שהיא מאוד מאוד חשובה גם בשגרה וגם בתקופות כאלה, לתת להורים את ההבנה שבעצם כדי לתת את המענה המותאם לילדים שלהם, הם חייבים להיות מלאים בעצמם. ואם הבטריה שלהם תהיה מרוקנת, לא יהיה להם מה לתת לילדים, והם צריכים להקדיש את תשומת הלב הזאת גם לעצמם, וזה לא עוזר להגיד, אני נמצא בתחתית הרשימה ובתחתית הפירמידה, אני קודם אדאג לאחרים, כי אם הם לא ידאגו לעצמם, יהיה להם מאוד מאוד קשה לתת את המענה המותאם לילדים שלהם. אני חושבת שדיברנו מספיק, אני רוצה לתת לכם גם הזדמנות להגיב. אתם מוזמנים להעלות מקרים שהגיעו אליכם, או שאלות שנשאלתם, או דברים
או אפילו לחלוק איתנו הצלחות קטנות בדברים שעשיתם במרפאה והרגשתם שהיו משמעותיים, שיחה שלכם עם הורים, טיפ קטן שנתתם והורים חזרו ואמרו, זה היה משמעותי, תודה רבה. אני רוצה להגיד משהו, חווה. קודם כל תודה, ותודה לכל אחד שאחת ואחד שהשתתף פה בשיחה הזאת. אני חושב שאחד מהדברים הרלוונטיים מהשקף האחרון שלך, חווה, זה שגם אנחנו כמטפלים צריכים בעצם להשתמש בכלים האלה. המעגל הזה, המעגל הראשון, שני, שלישית, בכל הנושא של מה שאנחנו עוברים היום כמדינה, ואנחנו עוברים את זה כמשפחות וכיחידים, אני חושב שהוא כל כך רלוונטי לטיפול הנכון של הילדים שאנחנו מטפלים ואנחנו אחראים עליהם. אז גם להשתמש באותם הכלים ולנסות אותם, כי אני חושב שזה אלמנטים חשובים מאוד בעצם לקדם את השיח הנכון עם ההורים, ואת השיח הנכון עם ילדים מגיל שנתיים, שנתיים וחצי, כבר אפשר לדבר איתם. תודה, מנו. תודה. אם עוד מישהו יש שיתוף או שאלה, מוזמנים. אהבתי ממש את השקף האחרון, זה עושה כל כך הרבה סדר בחלוקה בין פעולות למה זה יכול לעזור, אז תודה. אבל אני נורא סקרנית לדעת אם יש לרופאים זמן לעשות את הדברים האלה, לשאול את השאלות. באמת, אני יודעת שאני מגיעה לרופא שלי, יש לו בדיוק 60 שניות להבין הבחנה, טיפול, עניינים. עכשיו עם ילדים אולי זה אחרת, אבל באמת כמה פניות יש לרופא הילדים לעשות את הדברים המדהימים האלה. תודה על השאלה. אז אני חושבת שזמן זה תמיד שאלת השאלות. ברור שבאופן אידיאלי היינו רוצים שתהיה לרופא אפשרות גם לתת מענה שהוא יותר מאשר השבע דקות לילד. ואנחנו עובדים על זה. ואנחנו מקווים שיום יבוא וזה אכן, ושהיום הזה קרוב, לזה שיהיה לרופא זמנים שבהם הוא יוכל להגיד למטופלים שלהם, אני שומע שזה משהו שהוא יותר מורכב ויותר מאתגר. זה מצד שני לא משהו של סכנת חיים מיידית, ולכן אנחנו יכולים לדחות את הדיון על זה ליום רביעי בשעה 14:00, אם תוכלו לבוא אז. אנחנו עובדים על זה. אנחנו כן רוצים להגיד שמהניסיון של רופאים שאנחנו עובדים איתם, ונותנים להם כלים, ונותנים להם ידע, ונותנים להם את תחושת המסוגלות, אנחנו יודעים שהם מיישמים את זה גם במסגרת הביקורים המאוד מאוד קצרים שלהם. להגיד שזה אידיאלי, לא. להגיד שאנחנו לא מעמיסים על רופאים עוד תפקידים, נכון, אבל אני חושבת שזה צורך השעה. ואני חושבת שבסופו של דבר, כשאנחנו מבינים שאין לנו ברירה, ולהגיד זה לא עליי, בסופו של דבר זה לא, בסופו של דבר הילדים האלה מגיעים לרופא הילדים, ורופא הילדים צריכים להתמודד איתם. אז אנחנו, אחד הדברים אני חושבת שאנחנו מלמדים רופאים זה שלא עליך המלאכה לגמור, זה נכון, אבל לא אתה בן חורין להיבטל ממנה. אנחנו לא עובדים לבד, אנחנו לא עובדים בוואקום, אבל לכל אחד מאיתנו יש את האחריות. ואם אתה הרופא כרגע, ואתה זה שנמצא, והמשפחה באה והתיישבה, ואמא בכתה, והילד בכה, אז זה מה שצריך לעשות כרגע. וגם במסגרת של 7 דקות, אנחנו רואים שרופאים מסוגלים לתת אפילו את המענים הקצרים האלה לפעמים. עצם העובדה שרופא שאל את השאלה, ותגידי, איך את מרגישה בימים האלה? איך את מתמודדת? והקדיש 2 דקות לשמוע, רק להקשיב לאמא, אפילו בלי לתת לה שום כלי. עדיין, אמהות, הורים חזרו ואמרו, תודה רבה, סוף סוף מישהו גם ראה אותנו ואת המצוקה שלנו, וזה עשה את ההבדל. עשינו עכשיו פיילוט עם 36 רופאים, של קורס ברפואה מודעת טראומה שערך 6 שבועות, וגל... גל לשמחתנו גם התייצבה והרצתה במסגרת הקורס, ושאלנו את הרופאים, וזה מדהים כמות השיתופים שהגיעו מהרופאים ביישום של הכלים היומיומיים האלה, גם בלי שנתנו להם יותר זמן. זה לא, ואין אתה בן חורין להיבטל ממנה, זה כבר התפקיד שלנו, גם אנחנו לא בני חורין להיבטל מהעבודה של לעבוד מול הקופות ומול המשרד, כדי לאפשר לרופאים יותר זמן כדי ליישם את זה טוב יותר. טוב, אני חושבת ש...
יותר ממה ש יותר ממה ש שיש כאן. יש כמובן עוד, יש עוד הרבה, לא כל מה שאמרנו זה כל התורה כולה וכל מה שאפשר לעשות, ואנחנו מזמינים אתכם באמת גם להתעניין, גם לחפש באתר שלנו, באתר של חרוב, יש הרצאות, יש פודקאסטים, יש ארגונים נוספים מקבילים שעוסקים בנושאים האלה. תתעניינו, תרחיבו את האופקים ותלמדו בסביבה שלכם איזה מענים נוספים קיימים. קיימים מענים טלפונים של קופות החולים, של עמותות כמו נטל, כמו ערן, ועוד הרבה גורמים נוספים שייתכן שאתם מכירים וייתכן שאתם לא מכירים, שנותנים שירותים ונותנים מענה גם לילדים וגם להורים. חשוב להכיר אותם, חשוב לחשוף את המשפחות לדברים האלה, כי שוב, גם אם אנחנו לא ניתן את כל המענה, יש לאן להפנות את ההורים, והכי הכי חשוב, יש תקווה. אנחנו נמצאים בתקופה קשה, אני חושבת שגם אנחנו צריכים לשכנע את עצמנו. עוד זה, בהיררכיה הזאת אמרנו, ההורים הם אלה שמתווכים את זה לילדים, אז אנחנו אלה שצריכים לתווך את זה להורים, אז גם אנחנו צריכים להתמלא, גם אנחנו צריכים למלא את הקנקן שלנו כאנשי מקצוע, צריכים לחשוב איך אנחנו מגיעים למרפאה שלנו בבוקר, עם כוחות ועם יכולות לתת מענה להורים, ואיך אנחנו מבסטים גם את עצמנו בצורה רגשית לפני שאנחנו נותנים את המענה להורים. אז יש פה איזה מין פירמידה כזאת או מין דומינו כזה של אנחנו נמלא את עצמנו, נדאג לעצמנו, נוכל לדאוג להורים, ההורים ידאגו לילדים. ובא לציון גואל, אמן. אבל אני רוצה לשתף שאני מצאתי את עצמי בתקופה האחרונה, הרבה פעמים נותנת, ממליצה לאתר של גושן בכל מיני נושאים של גדלת. ממש כותבת להם את כתובת האינטרנט בדברים ספציפיים, וזה בדרך כלל אחרי איזושהי שיחה קצרה על משהו, ואני נותנת כמה טיפים, ואני אומרת, אני ממליצה לכם להיכנס לאתר, לשוטט, אפשר לראות שם את הדבר הזה הספציפי שעלה כרגע, אם זה שינה או הרדמה או מה שלא יהיה, אבל זה בכלל כדאי שיהיה לכם את האתר הזה, כי אתם תוכלו לראות שם המון דברים חשובים, והורים רושמים, ואני מקווה שגם נכנסים, אז זה משהו שמאוד עוזר כרגע. מעולה, תודה רבה, זה פידבק טוב בשבילנו, תודה רבה. ולנועה, מנהלת של כל הדבר הזה. תודה לכם. תודה רבה. יופי, תודה חבר. תודה לכולם. ניפגש בזמנים שמחים יותר. תודה לכם חרוב גם על ההזמנה.